עכשיו אנחנו עוברים לנושא הבא שלנו, שימו לב לצלילים הללו. אור חדש עולה בוודי ומציף את הקירות. אהבה לא מאוחר. 15 אומנים ותיקים התקבצו באולפן ההקלטות, והרשימה בהחלט מכובדת. דפנה הרמוני, עוזי פוקס, גבי ברלין, רמי דנוך, סוזי מילר, משה הלל, אופירה גלוסקה, צדוק סביר, לוליק לוי, ג'קי מייקה, אירי דוטן, עקיבא נוף, אסתי קץ, ועוד רשימה שככה אולי ככה נספיק גם בהמשך למנות את כולם. כולם השתתפו בפרויקט המיוחד הזה, והם שרים את השיר הזה, אין עתיד אם אין עבר. ומי שיוזם את הפרויקט הזה ומי שכבר מתעד את המוזיקה הישראלית וחוקר אותה בשנים האחרונות, הוא בהחלט פועל רבות למען האומנים הוותיקים, דודי פטימר. שלום דודי. חג שמח נתיב. חג שמח, ואתה כאן בהחלט עושה חג שמח לחברים הללו. קודם כל, מהן היה הרעיון לקבץ את כולם לבצע שיר חדש כזה? תראה, חשבנו על דרך להשמיע את מצוקת האמנים הוותיקים בדרך מקורית, ומוזיקה זו השפה שהכי מדברת לכולם. אז פניתי ליאיר סתיוי, המעבד המוזיקלי, ומי שקיבץ את האמנים באולפן להקליט אותם, ויחד עם נורית פלט קירשטיין שכתבה והלחינה את השיר, החלטנו ליזום את הפרויקט הזה כדי לתת ביטוי ולהשמיע את קולם של האמנים שעדיין יש להם מה לתת ומה לתרום, והתוצאה אתה שומע אותה בעצמך. אני מבין שבעצם כל מי שלקח חלק עשה זאת בהתנדבות מלאה, לא רק המזמרים. נכון, נכון, הכל בהתנדבות מ-א' עד, כולל הצלמת שעדי פאר שבא וצילמה את הקליפ, כולל בעל המקום אל סירקולו איפה שצילמנו את הקליפ, אבי מרן, כולם מההתחלה ועד הסוף, הכל בהתנדבות והכל למען האמנים. אז ספר לנו באמת על המשתתפים, ככה מנינו את כולם, איך באמת נוצר החיבור של החבורה הזו ספציפית? טוב, זאת עבודת נמלים, ידענו שאנחנו רוצים כמות מסוימת של אמנים, והתחלתי פשוט לצלצל לאחד אחד, היו כאלה שהסכימו, היו כאלה שלא כל כך הסכימו, ומי שמשתתפים בפרויקט, לאנשים שעונים לקריטריון, אמן ותיק. אמן ותיק זה, אתה יודע, זה לא הולך לפי גיל, זה הולך לפי תרומה ולפי ותק, וכל אחד מהמשתתפים יש לו זכויות בזמר העברי, וזו רק זכות בשבילנו להכניס אותם לאולפן יחד ולהקליט את השיר הזה. אז כמובן הכותרת אין עתיד אם אין עבר, וכמו שאמרנו, אתה חוקר את המוזיקה הישראלית, אתה גם מתעד בעצם, הרבה פעמים אתה עושה מפגשים עם אותם אומנים ותיקים, מתעד את סיפורם, אז אולי למי שלא מכיר את הפרטים, עד כמה באמת חמור מצבם של הוותיקים? תראה, המצב הולך ומדרדר מרגע לרגע. אני לא מדבר על מצב כלכלי כמובן, שזה עניין אחר. אני מדבר על עניין שאנשים לא זוכרים מי הם האמנים שיצרו את הפסקול שלנו. יש הרבה אמנים שאם תשמע את השיר שלהם, אתה תגיד, וואלה, איזה שיר, אני מכיר אותו, אבל אתה לא תדע מי האמן. למה? כי הרבה מאיתנו יש לנו נטייה, גם לי, כן? לשכוח את האמנים האלה. והמטרה שלנו, שלי לפחות, בלתעד את הסיפור של האמנים, ולהראות שעדיין יש אמנים ועדיין הם ראויים לתיעוד. יש הרבה אמנים שלא תועדו עוד, וחבל, כי אתה יודע, זו המורשת שלנו, ההיסטוריה שלנו. אתה בוודאי קיבלת אולי אפילו בעקבות השיר הזה פניות מאמנים נוספים, שאולי ירצו להשתתף בפרויקטים עתידיים אחרי דבר כזה? פניות לא קיבלתי עדיין, אבל כן קיבלנו פנייה ממשרד התרבות לגבי ניסיון להקים, להרים מופע של, עם המשתתפים של הפרויקט הזה ועוד אמנים ותיקים, שאתה יודע, לתת להם את הבמה ואת הכבוד הראוי. אז אנחנו בהחלט מפרגנים, כמו שאמרנו, דודי פטימר חוקר, המוזיקה הישראלית מתעד אותה, גם הבלוג דודיפדיה, ששם אתה מכניס פרטים רבים לשימור המורשת המוזיקלית הישראלית, אז הנה כאמור השיר הזה, ואנחנו מקווים באמת שיהיה עתיד, לא רק עבר, יהיה עתיד לכולנו. דודי, תודה רבה. תודה לך נתי, וחג שמח לכולם. חג שמח. אין עתיד אם אין עבר, זה כאמור השיר הזה, ועכשיו שימו לב לצלילים הללו.